שלום לכולם, ברוכים הבאים לפרק של אנדרבום ביי מדברת נוגה. והיום אני הולכת להראות לכם איך מורידים טקסטורות בשיטה שקודם כל אני רוצה להגיד לכם יש כל מיני שיטות של להוריד תוכנה כזאת שעושה לכם, שמכניסה לכם את הטקסטורה למשחק. תעזבו את זה, ניסיתי פעם, זה לא עבד לי, זה הרבה יותר פשוט מזה. אז שימו לב, אתם מחפשים אתר של טקסטורות. במקרה הזה אני אחפש טקסטורות למיינקראפט. אוקיי, ויש לכם פה כל מיני שטויות, כל מיני טקסטורות וכל מיני בכללי דברים, ויכול להיות שגם יהיה לכם כזה עם מפות וזה, ומפות אני אראה, זה גם מאוד מאוד פשוט. אז בואי נבחר לי איזה, זה נראה מגניב, הטקסטורה הזאת. אתם נכנסים, do you want this texture? I don't care, לא אכפת לי. שים דאונלוד. אם זה מוריד לכם קובץ זיפ, יופי. אם זה לא, תמחקו. אז יופי. עכשיו אתם לא עושים פתח, אתם עושים הצג בתיקייה, אבל התיקייה הזאת תהיה הורדות, אז אתם יכולים גם לא לעשות הצג בתיקייה, פשוט זה יותר נוח. אז עכשיו אתם נכנסים לתיקיית המיינקראפט שלכם, ולמי שאין לו כוח להתחיל לחפש ג'ווה או מה שלא יהיה וזה, הנה שיטה לעשות את זה. אתם פותחים את המיינקראפט שלכם ומחכים שהוא ייפתח, בגלל שלמיינקראפט יש את הפתיחה המעצבנת הזאת שאני כל כך אוהבת. טוב, אני אתן לזה לחכו, אני אתן לזה לעלות. ויש עוד משהו שאתם לא יכולים לצפות שאני אעשה בקרוב, וזה סרטוני מודים. מהסיבה הפשוטה שאין לי שמץ של מושג איך מורידים אותם, וגם כי המחשב שלי הוא ממש לא בנוי אפילו לטקסטורות, בגלל זה אני לא משחקת איתם הרבה. אבל זה מדריך, אז אני חייבת. אז אני אאלץ להקריב את המחשב שלי הפעם. איזה מקורי, מיינקראפט. אוקיי. Options, זה, והנה אתם רואים שיש לי פה כל מיני טקסטורות שהורדתי, טקסטורות הזאת היא מגניבה, אני ממליצה עליה. טקסטורות שמלחמת הכוכבים לכל החובבי סרטים. ואתם עושים את זה. ווואלה, נפתחת לכם התיקייה של הטקסטורות, ואתם אפילו יכולים להיכנס לתיקיית מיינקראפט דרך זה. לא, אפילו, איך הגעתי לג'ווה, אין לי מושג. אוקיי, אז עכשיו אתם פשוט לוקחים את הדבר הזה, אתם אפילו לא צריכים להעתיק את זה, אתם פשוט צריכים לגרור את זה, וזה מופיע לכם פה. ואז אתם עושים דן, ואז אתם נכנסים לזה שוב, ואז כמו קסם זה מופיע פה, אבל למה זה נראה כמו זר רגיל אני לא יודעת. דן, ואז בדרך כלל זה לא מגיב, לפחות רק אצלי זה לא מגיב, כי כמו שציינתי קודם המחשב שלי גרוע, והנה השלב שזה לא מגיב. וואט? אם זה באמת, אם זה ככה, אני אוריד את הטקסטורה הזאת אחרי זה. אז נראה לי שרימו אותי. אני רוצה את הכסף בחזרה. אז עכשיו אנחנו מחכים שזה יעלה, וזה יכול לקחת במחשב שלי גם רבע שעה, ומהסיבה הפשוטה הזאת אני כרגע חותכת את הסרט. זה קצת מביך, אבל לא אכפת, כי מי שירשום לי על זה בתגובות אני אעיף אותו סתם. ידעתי שזה תקוע. אוקיי.
כן, לא רימו אותי. תשכחו מזה. אם החזרתם לי כבר את הכסף, אז אני קונה את זה שוב. יאללה. אני יכול פה לעשות את הסורווייבל איילנד שרציתי לעשות. די הרבה זמן. נשמור את זה. גלס בוקה לגרס. כל מיני, דווקא פאמקין לא השתנה, מה שמופיעים בהתחלה, זה לא משנה הרבה. וברור שזה לא משנה את אלה כי הם בלוקים חדשים. קיצור, לא הטקסטורה האהובה עליי, אבל זה לא קשור עכשיו. מה שאני הולכת לעשות זה לראות איך החיות נראות. אז בואו אני אעשה לכם, אתם יכולים לחתוך את הסרטון ואז אני אכעס עליכם, אבל בעצם מה אני עושה את זה פה. מה שאני רוצה לראות זה איך הוויליג'רס נראים, וזה הכל. מה הפן, אני רגיל. אני תובעת אותם, אני תובעת את מי שיצר את הטקסטורה, ואיך זה מתי שתיים. מי אתה? מה, אתם תבנו לי פה וילג'? כי זה נהיה רק אתכם. דווקא יש להם עסקאות טובות. ב-1.8 שיפרו סוף סוף את העסקאות שלהם. למרות שזה לא כל כך טוב היה. מה אתם מסתכלים עליי? מה אתם רואים בי? אוקיי, אז בקיצור, יש דבר אחד שרציתי להראות לכם, וזה משהו שהוא לא לעשות. לא לעשות את זה. זה יוצר בעיות וזה מעצבן מאוד. תשתדלו שיהיה רק אחד כל פעם בדבר הזה פה, כי אחרת זה יוצר קצת בעיות. אז זהו, מקווה שעזרתי. תנו לייק, קומנט וסובסקרייב ולהתראות.